בן אדם עושה פה זה... אם נתפס מישהו, נצטרך לקשור אותו, תעיף את זה. אגוזים ותמרים. אגוזים. מחר לו חיטין יפות ונמצאו רעות, הלוקח יכול לחזור בו. אתה בסדר? אני רצי, וחטפו אותה. נו, והם קונים את זה? דוקטור, הכסף יעבר עיני חכמים. יש בזה משהו. כסף, כוח, כבוד. אנשים יעשו הכל, אה? ככה זה בני אדם. טוב, יש לנו יום וחצי, אז תלחיץ את מי שצריך ותעשה את ההכנות לשלב האחרון. אין בעיה. אמא! כן? את יכולה שנייה לעזור לי בבקשה עם המשנה? 5 דקות. טוב, אנחנו באמצע משהו, בסדר, בואי. לא, אנחנו פשוט באמצע העסקה של סבתא, של השטח, של ה... בואי נראה. אוקיי, אז המשנה הזאת עוסקת במקרים... אוקיי, זה מקרים שמכרו דבר מסוים, ואחר כך התברר שזה לא היה בול מה שהקונה רצה, או מה שהמוכר רצה למכור, ועכשיו זה שנדפק רוצה לבטל את העסקה. אוקיי, אז מה הבעיה? שהקונה יחזיר את המוצר והמוכר את הכסף. זו שאלה טובה, כי באופן עקרוני, ברגע שהעסקה הושלמה והכל יתנהל כשורה, אי אפשר לבטל סתם ככה. צריך סיבה טובה כדי שיהיה פה מקח טעות. מה שנקרא נגעת נסעת. משהו כזה. מי בכלל עושה מעקב עם אותו גלידה? אין לי מושג, אבל הם עקבו אחריך ואחרי יהודה. ויעל עכשיו תקועה בתוך האוטו שלהם. הם בטח רוצים את יהודה. מדוע שעתו אחריי? אני לא יודע, אבל יש מספיק אנשים מסוכנים שיחפשו ילד שהגיע מהעבר דרך אור תולעת. מסכנה יעל, היא בטח לא נשמת מרוב לחץ. אנחנו נחלץ אותה. איך? תסמוך עליי. מי מאיתנו רץ הכי מהר? לא אתה, זה מסוכן מדי. צבי, איך הזריקה שלך? עם עגבנות כשר לפסח, אבישי. שלום לך, הנה הברדלס! איך רצת, כמו צ'יטה בסופת יערים. הכל בסדר, אתה מרגיש טוב, חש בטוב. מדהים, מדהים, כן? אנחנו רוצים... תגיד, דרך אגב, המים האלה שלקחת, שהצילו אותך ביום סגריר בעיר במדבר ישימון, אתה משלם עליהם, או שאני רושם את זה למשפחה שלך? תרשום, אני מניח. אני רושם, אני מניח. אבישי, מה? אנחנו רוצים את 10 שקלים שלנו חזרה. של האגוזות. אתה עדיין עסוק איתי באגוזות, אמרתי לך, פתחת, לקחת, השקית, הצמחת. אז אמרנו שהמשפט הראשון הוא הכותרת של המשנה. 4 מידות במוכרים. אוקיי, המקרה הראשון הוא, מכר לו חיטים יפות ונמצאו רעות. אוקיי, אז הדין הוא שהלקוח יכול לחזור בו. זאת אומרת, שאם הוא קנה חיטים והם היו מקולקלות, אז הוא יכול להחזיר אותם. מה החידוש בזה? את צודקת, אבל פה מדובר שמה שהוא קנה לא ממש מקולקל, אלא שהקונה אמר שהוא רוצה חיטים סוג א', נגיד, והמוכר בסוף נתן לו חיטים סוג ב'. אז הקונה יכול לבטל את העסקה. רגע, אבל חיטים סוג ב' אמורות גם לעלות פחות. זה משהו שילם יותר מדי. את שואלת טוב. תראי, נגיד שעגבניות סוג א' עולות 4 שקלים לקילו, ועגבניות סוג ב' עולות 2 שקלים לקילו. בסדר? והקונה מבקש עגבניות סוג א' ב6 שקלים. אז הוא אמור לקבל 1.5 קילו. נכון, יפה. אבל במקום זה, המוכר נתן לו 3 קילו של עגבניות סוג ב', אוקיי? כך שהוא בעצם, הוא קיבל תמורה הוגנת לכסף שלו. המחיר הוגן, אבל בכל זאת, הקונה קיבל מוצר שהוא לא רצה, שהוא פחות טוב, אז הוא יכול לחזור בו. כן, הוא יכול לחזור בו, בדיוק. כאילו, תחשבי על זה שנגיד הזמנתי אורחים, אז אם יש לי עגבניות סוג ב', אין לי מה לעשות איתן.
הבנתי. אוקיי, המקרה הבא הוא הפוך. רעות ונמצאו יפות, המוכר יכול לחזור בו. אוקיי, אז פה המפרשים מסבירים שפה מדובר על מצב שהקונה בא למוכר ואומר לו, שמע, זו סחורה גרועה. אוקיי? והוא חופר לו על זה, זה גרוע, זה גרוע, זה גרוע, עד שהמוכר אומר, בסדר, הוא ימכור את זה בזול יחסית. אוקיי. אבל אחר כך מתברר שזה לא נכון, ושהסחורה היא סבבה, ואז המוכר יכול לחזור בו. הנה, זה עולה 10 שקלים, אני לוקח את זה במקום האגוזים. אוקיי, אבל תשלם, זה 10 שקלים. מדוע? אבל הרי אמרנו לא, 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 תגיד לחבר שלך שלא יתחיל למלמל איתי על חיטים, לקח שעורים, זה בלונים. זה פיקוח נפש. זה פיקוח נפש? בלון זה פיקוח נפש? יודע מה? אחר כך אני אחזור לפה, תחליט אם זה במקום האגוזים או לרשום על המשפחה שלי. סבבה. המקרים הבאים. רעות ונמצאו רעות, יפות ונמצאו יפות. אין אחד מהם יכול לחזור בו. זה די ברור. לא, לא, יש פה גם חידוש, תראי. אוקיי. למשל, אם הקונה אמר, תן לי סחורה טובה, אוקיי? אחר כך הוא רוצה לחזור בו, והוא אומר שהוא התכוון לסחורה א', כאילו, the best, the best, the best. הוא אומר שהוא נתן, המוכר כאילו אומר שהוא נתן לו סחורה שהיא נחשבת לסבבה לגמרי, אז המשנה אומרת שזה לא נחשב שינוי, שבעצם אין זכות לבטל את העסקה. איפה יש לך פה ברז עכשיו? מאחורה, יש ברז מים. לקח בלונים ולא שילם אגוזים, לא פיקוח נפש במלא דברים. המקרים האחרונים, שכמתית ונמצאת לבנה, לבנה ונמצאת שכמתית, עצם של זית ונמצאו של שקמה ונמצאו של זית, יין ונמצא חומץ, חומץ ונמצא יין, שניהם יכולים לחזור בהם. אוקיי, אז במקרים האלה, מה שנמכר היה ממש שונה ממה שהתכוונו אליו. למשל, יש חיטה שכמתית ויש חיטה לבנה, וזה שני דברים שונים לחלוטין. זה כמו שמישהו ימכור לי קלמנטינות במקום תפוזים. בדיוק, יש מישהו אוהב תפוזים ויש מישהו אוהב קלמנטינות. נכון. אוקיי, אז בכל מקרה שנמכר מוצר שונה ממה שהיה מתוכנן, שני הצדדים יכולים לחזור בהם. והסיבה היא שיש כאן מקח טעות ברור, זה שהקונה והמוכר לא קיבלו או מכרו את מה שהם סיכמו עליו מראש, ואז אין פה עסקה, אפשר לבטל אותה. בסדר? סיימנו את המשנה. תודה רבה. כל הכבוד לך. וואו, את ממש טובה בזה. תודה. תגידי, איפה הלל? הוא בטח אצל אחד החברים שלו. זה הלל קלאסי. ואז הם אמרו משהו על תנור בלתין ולמדו משנה. משנה? מה הקשר משנה? אני ערף, זה מה שהם עשו. זה היה מאוד מעניין. לא אכפת לי, אני לא משלמת לכם כדי שתלמדו. יכבדו משנה. בכוון. מה אמרת? מזל, איזה מזל שאנחנו כל כך אוהבים למלא אחרי ההוראות המדויקות שלך. רגע. הפסקתם את המעקב עם הקוונטומטר שנתתי לכם? למה אתם לא מאתרים את החפץ עם הקוונטומטר שנתתי לכם? הזמן הולך ואוזל! שמולי לא הייתי את הפצצה. אני? כן, אתה! אתה! הוא לא הייתי... זה לא נכון. אני על נהיגה ופוטומטר. מים ואין מה לאכול. דיבורים כמו חול. אתה רואה פה חול? די! לא אכפת לי מי אחראי. אבל... עוד פשלה אחת. ואתם מפוטרים. וואי! מה זה? מה קורה שם? מה זה עכשיו? ילד! הלו, שמולים, אתם שומעים אותי? מה חשבת? יחזרו על אסתי. שנייה רגע. מה את עושה? מה זה המכשיר הזה, יעל? משהו שילמד אותם לקח, בואו.
נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדט וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם. ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפטרת. איזה מהירות, איזה מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדט לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. סיימתי משנה. במגזין אותיות וילדים מחכה לי מתנה. חפשו מגזין אותיות וילדים.